עושים ליצנות מלומדי תורה? מה? אנחנו לא משרתים את המדינה? אנחנו לא משרתים את המדינה? שאני לומד תורה זה לא שירות? זה לא שומר את עם ישראל מכל מרעין בישין? מכל מיני חולאים וצרות ואיסורים ומחאובים? למה כשיש לאנשים חולי, למי הם הולכים? לא לתופסי תורה? מי מציל את הארץ הזאת ממלחמות ומגזרות? תגידו לי, אם לא התורה הזאת, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות, יש עולם בכלל? אני אמרתי לכם פעם, רבותיי, אם אני הייתי עושה חשבון למדינה כמה היא חייבת לי, אני חושב שהמדינה הייתה צריכה לקחת משכנתה. אתם יודעים כמה בתים אני הצלתי? כמה רוצחים לא משתובבים ברחוב בגללי? לא, לא, אני לא בא לתפוח לעצמי, אני אשכם עכשיו להתגאות למישהו, לא. רק להראות לכם את השירות שלי. אני יום ולילה לא בבית, אני רץ ומתרוצץ לעזור לעוד יהודי ועוד יהודי ועוד יהודי ולהרים עוד אחד מהפח ומהאשפה, שהוא לא יהיה במקום הנורא הזה. אתם יודעים כמה עבריינים שהיו פראי אדם והיום ברוך השם הם צועדים בדרך המלך ונשואים ויש להם ילדים והקימו בתים של תורה? אז מה? אני רבותיי, כמה חסכתי לכוחות הצלה? הוא היה בא מפוצץ בלון גז, תראו לעצמכם, חסרים כאלה? מכיר מלא כאלה, שיכל לעשות את זה. היה צריך מחמש, היה צריך כוחות הצלה, היה צריך משטרה, היה צריך זה, היה צריך כלא, עולה כסף להחזיק אותו. אתם יודעים כמה כאלה? למה? מה, אנחנו לא עושים שירות? אז מה יש לליברמן עכשיו להציע לדוקטור הזה? בבחירות, מצד אחד הוא מראה מחבלים ואומר נוריד להם את הרובים, מצד שני הוא שם לך חרדי ואומר ניתן להם להרים רובים. אנחנו בהשוואה, אתם מבינים? חסר לך למי לתת רובים כאילו? אין לך מה לעשות עם החיילים שיש לך היום. גם אלה שיש להם היום רובים זה ברכה לבטלה. הרי במילא לא יורים איתם. מי יורה עם רובה? תגידו לי אתם. אסור לראות שנאמר אל תירא ישראל. מה אתה השתגעת? מה אתה יורה? אם הערבי ירה בך ואתה מת, עכשיו אתה יכול לראות. אבל אני לא יכול לראות שאני מת, אז תלמד איך יורים שמתים. בשביל מה צריך רובים? בשביל שיספר לי את הבדיחה הזאת, תנו להם רובים, מה אני אעשה איתו? הרי אם אני אלך ברחוב ואני ירה במישהו יושב בכלא כל החיים שלי, אז למה הבאת לי רובה? ספר לי על זה. אלאור עזריה? ראיתם איתו. מה הוא עשה? רק מחבל. אני צריך לתת לו צלש ולהושיב אותו על כיסא, לרקוד איתו כל הרחובות, מפה עד ירושלים. שמו אותו בכלא, למה ירית בו? סליחה, חבל שלא קניתי לו גלידה. למה הייתי קונה לו גלידה וזה? אבל מכניס את הגלידה בתוך הגרון עד שיחנק הייתי מכניס לו. ימח שמו, בא לרצוח, על מי ועל מה? בשביל מה אתה רוצה לתת לנו רובים? אולי תספר לי, בשביל מה אתה תתן לחרדים רובים? שתכניס גם אותנו לכלא? אני רוצה להגיד לכם, תגידו לי אתם היום רבותיי, ולאדם הלך ברחוב עם אקדח. יש לו אקדח, יש לו רובה. חס ושלום שלו ובלב, הוא רואה מחבל, הוא יירה בו? אני מתערב איתכם מהפחד שהכניסו פה לאנשים שיפחד להיכנס לכלא, הוא יברח מזירת האירוע, עזוב אותי, לא הייתי, לא ראיתי, לא שמעתי. מה אני צריך לשבת בכלא כל החיים שלי על מי ועל מה? תראות, שיטפלו בו כוחות, הצלם שרוצה לשבת בכלא שיירה בו, אני לא. אני טועה? שמישהו יתקן אותי. תנו להם רובים, בשביל מה רובים? המשט הטורקי הגיע לפה, מישהו ירה בהם, יראו להם כדורי צבע, הביאו להם. ליצנות! ועוד אחרי זה שחררו את כל הפושעים האלה, נתנו להם פיצויים. פיצוצים הייתי נותן להם. וואלה, וישבה לך בפנים עם מה שמה, חנין זועבי, זועבלה, עם מה חסמה. ישבה בפנים, איזה מדינה הייתה מקבל אותה לתוך הממשלה חזרה? ספרו לי אתם. הכל ליצנות, הכל ליצנות. הם באים על מי לזרוק טיט ורפש? אלה שיושבים ולומדים תורה לפחות עושים משהו עם עצמם. מה אני אגיד לכם? אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. דרך לטעות בדרכים, לברוח ככה, לברוח לפינות שהן לא פינות בכלל. אדם ברחוב, תדעו לכם, אין לו כיוון. כמות אשר תדפנו רוח, יום לפה, יום לשם, יום למחר לא שם. תדעו לכם, לאף אחד בעולם, לאף רב, לאף גדול, אף אחד מגדולי דור או תלמידי חכמים, מעולם לא הייתה שנאה לבני ישראל. אין. יש שנאה לרע. למה אתם מקלקלים אותם?